כן חברים, זה קורה שוב. שלום, צהריים טובים מבן גוריון איירפורט ישראל. אנחנו חברים בטיסת ישראל של H607, אם אני לא טעיתי, או 706, סליחה. אנחנו ממש תכף נצא לדרך. אני משאיר אתכם כמו תמיד עם הפסקול היפה של מצב המראה, ולאחר מכן בסרטון השני, שזה תהיה בוקרשט בגרסת הנחיתה. אנחנו אדוקים, אנחנו מוכנים. טיסת ישראל, גרסת יום שני הגדול, יוצאים לבוקרשט. אתם נשארים איתנו. התמזל המזל שלנו הפעם בסרטון, בגלל שיש לנו שמיים נקיים ומשטח גם כן. אתם רואים את הכנף מצד שמאל של המסך. אנחנו נכנסים לנתיב המהיר של ישראל, שבו הוא ייקח את בר נתן וסרמן ממש עכשיו בשעתיים וחצי הקרובות לבוקרשט בנוף. מה אני אגיד לכם, שעומד להיות מהמם גם מלמעלה וגם מהקרקע בלב ליבה של בוקרשט. השעה כרגע אצלנו 1:30 לערך, אנחנו באיחור קל, אבל אנחנו נגיע בתזמון של 4:15 לערך. אתם נשארים איתנו, המצלמה נשארת על החלון כל הזמן. תכף נתראה שוב. אתם יכולים לראות ממש מתחת לכנף של ישראל מטוס משנות יותר נכון האמה, שפיצצו אותו ממש בהדוסק שלו מאחורה. כמובן זה להדגמה, מי שתהה. הנה אתם יכולים לראות אותו בצורה הטובה ביותר. והנה זה סוף סוף קורה ב-4 דקות וידאו של פול HD. אנחנו נכנסים עכשיו לנתיב מספר R, לאות R, סליחה. הם שדרגו בשנה האחרונה שאני הייתי, עכשיו הולך כאן אותיות ולא מספרים. אז אנחנו במסלול R, כן כן, במסלול R. ותכף סוף סוף נקבל את האישור ממגדל הפיקוח, ולאחר מכן בוקר טוב, בעלות, נא לשבת לקראת הבראה, תודה. אנחנו נמריא, יכלתם לשמוע עכשיו את הקפטן. אז אנחנו במטוס האיירבוס של ישראל, מגיע לכם ביג לייק.
אז זהו חברים, המנועים מתחממים, אנחנו חגורים בספירה שלי, 1, 2, 3, יצאנו לבוקרשט, יאללה להתראות. כן חברים, אתם צופים באמרה היפה של ישראל. אנחנו נפרדים תכף מתל אביב. מזג האוויר שלנו קצת בתל אביב, חברים קופצנים במיוחד, אבל אנחנו תכף נתיישר. אנחנו נקווה שנגיע לקו החוף, לקו ה... למה החוף? לקו הים של תל אביב. תראו את הנוף צופים שלנו, איזה יופי. איזה שמעתם חברים את הדיילת הראשית שנתנה לנו פה את המילות סיכום. אנחנו נפרדים 10 דקות של וידאו עוצר נשימה בדרך לבוקרשט גרסת 2017. כן כן, תודה שהייתם, תודה שצפיתם, אנחנו נתראה ביד בבוקרשט, להתראות וטיסה נעימה, להתראות.